כשהחלטנו לעשות את שמשון ותהילה, זו הייתה בתחושה מאוד כבדה, עם הרבה מאוד אחריות, זו הצגה אחרת, שונה. לא ידענו איך הקאסט שלנו ייקח את זה, ואיך הוא יבין את זה, ומה יהיה. ובהחלט זרמנו עם השחקנים. יאמר לזכות השחקנים והשחקניות, שהם אספו את התפקידים שלהם ועשו את זה בצורה הכי נפלאה. לראיה, הייתה הצגה נפלאה, קהל מחא כפיים, מתרגש, בחר, צחק. יבורך אלוהינו כגון! אנשים מהקהילה, שחקנים מולדים. אנחנו רואים את זה כאן על הבמה. יותר טוב מכל שחקן מקצועי שאנחנו מכירים. כל הכבוד לכם. זה הטלנובלה של התורה. עוזרי נינה וחזקי נינה, הפעם הזה האלוהים. בנקמה נקם. תמות! נפשי!